השבת מכריזים כבר על חודש אדר. שבת מברכים אדר, פרשת שקלים. חודש אדר, אבני סוסר אומר דבר יפה מאוד, אומר כך, אמנם זה המובן הפשוט הוא לא קשור לזה, אבל הוא חיבר את הדברים בצורה יפה. כתוב כך, הרוצה שישמרו נכסיו, איתה בהם אדר שנאמר אדיר במרום השם. זה גמרא בסרט ביצה. רש"י, פשוטו של מקרא, של עניין, הוא כך. כיוון שעץ אדר זה היה עץ מיוחד, חשוב, נדיר, על ידי שהוא נוטע את הדבר החשוב ברכושו, בני אדם זוכרים שהוא עשה את זה, וככה שאם יבוא מישהו עיתון נגד הבעלות שלו על הרכוש, העץ הזה יעיד, כי כולם זוכרים שהוא עשה את זה, והוא בעולם מקום. בא בני סוסו ואומר לו, זה לא דבר ללמד אותנו, ויצאה טובה איך לשמר רכוש. עושה איזה קרם דברים שהזכירו כולם שהרכוש הזה שלך, אלא יותר מכך. אדר, זאת אומרת, הכוונה, מי שרוצה שנכסיו הרוחניים יישמרו היטב, יתאמם אדר, את חודש אדר יהיה ככה. שנאמר דבר השם, באמת חודש אדר משופע בפרשיות מיוחדות. מלבד המגילה, שזה היה נושא מאוד חשוב, שכאילו קבלת התורה המחודשת. אז זה היה גם כן יום של חופש רגיל, של חופש, של הדבר הזה ככה. אז ממילא, רגע, אדר, יש לנו כאן כמה וכמה דברים. איתה במדר רוחניים, בואו נראה, יש פרשה אחת לפני אדר, עוד רעי שמחזים את החודש, יש פרשה שקלים, הכנה לפורים. אחרי כן יש לנו כמעט כל שבת, חוץ משבת הבאה, לא זאת השבת, זה השבת של אחריה, זה נקרא שבת עם הפסקה, לא קוראים שום דבר מיוחד. אבל החודש עצמו נאמר, החודש הזה אשר נהפך, החודש עצמו. בגלל שיש בה הרבה מאוד עניינים מוכנים, אנחנו עכשיו נתחיל לדבר על הנושא של פרשת שקלים, שזה פותח את חודש אדר. מה זה שקלים? מה חשיבות שקלים? חשיבות שקלים, בזמן, יש עניין טכני. א', אדר משלים על השקלים. בזמן שבית המקדש היה קיים, כל יהודי חייב היה לתרום מחצית השקל לבית המקדש. ובחודש אדר כבר התחילו להזכיר לאנשים, תביאו את מחצית השקל, תביאו. זה היה עניין חשוב, טכני, כדי שהמצווה הייתה שבקורבן חודש, קורבנות חודש ניסן, הכל יקבע מתורה חדשה מהתרומות שעם ישראל תרם במקדש, וזה מתחיל את הדר. בואו נראה קצת את הפרשה. יש פה עניין של צריך לכפר. ספירה זה לא דבר פשוט. משה רבינו אמר לקדוש ברוך הוא, כשאני מת אין לי נזכר, אמר לו, לא נכון, תראה את פרשת שקלים, שם בפרשת שקלים, אתה לא יודע איפה בדיוק לא מוזכר בכל הפרשה שתצא, ושם הוא לא מוזכר, אבל בגלל שם המכין אליה מספריך. אז בכל זאת כתוב שם, מה המדרש ככה? כתוב, כי תיסו את ראש בני ישראל, קודם, ונתנו איש כופר נפשו. לא כתוב שהם כבר ספרו את עם ישראל, אלא כתוב, כי תיסה, לשון עתיד. המדרש כבר יכול לומר כדובר חבר שיקראו את הפרשה הזאת לפניי, כאילו אתה עומד שם ונושא את ראשם, מרים את ראשם בקריאת פרשת השקלים. והבך אמר, מביא מדרש ובסרט סופרים, כתוב כך. למה מזכירים את השקלים לפני אדר?
ידע הקדוש ברוך הוא, שאמן הרשאי לתת 10,000 שקל למחות את ישראל, לכן סימן השקלים באחד הדבר. זה לא רק צדקה, מחצית השקל, יש הדרשנים העיר הרי יפה על המילה מחצית. הצדיק באמצע זה מראה על צדקה. חי זה צד ימינו זה חי, וצד חטא, וצד שמאלו זה יוד, זה בריחה זה חי. בקצוות, מם בטף. המוות, הצדקה תציל במוות. לכן, המם בטף, מחצית, זה ראשי הראש וסוף הטבע. ובאמת, יצא לנו את החי. מי שנתן צדקה, זה צדקה תציל במוות. לכאורה זה אפשר להגיד שזה אחד הסיבות, למה צריך לראות פרשת שקלים, שלהדגיש שעם ישראל כולו תורם לבית המקדש, שזרים בנת עם ישראל, גומלי חסדים, ולא רק גומלי חסדים, גם מכספם, צדקה. כידוע שעם ישראל, עם התורם הכי גדול בעולם למען אחרים. לכן, אפשר היה לומר, שזו הפרשה נגד כתרוגו של המן, יש לנו זכויות של נתינת הצדקה הגדולה. דומה שיש כאן עוד דברים נוספים, ופה אנחנו נעמוד על מה זה ספירה בכלל. לספירה יש עסק כפול. לחזק את היחיד, לומר לו שאתה חלק מהכלל, ולהפך. יש כאן סיכון מסוים שאתה חלק מהכלל, אתה בטל את הכלל, אין לך מציאות קיימת יותר. נכון, אז חשוב שתתבטל את הכלל, תצטרף אל הכלל, אבל אתה אין לך כלום, אז לכן צריך כפרה. ספירה, יש בה גם עיבוד, יש בספירה חיזוק של כל יחיד יחיד, אתה חשוב שסופרים אותך, לא מתעלמים לך. כמו שהביטוי שלנו היום, לא סופרים אותו. סופרים, חז"ל אומרים, כל דבר שבמניין, אפילו באלף אלף לא בטל. דבר שנספר יחידה יחידה, לא כמויות של מידה או משקל, שהייחוד של היחיד מתבטל שם, אלא סופרים אותו ביחידות. זה שנאמר, הרמ"ח, השעת הרמת חיטים. מה זה הרמת חיטים? חיטים בגרעין, הכל נכנס לבית. אף על פי שזה יחידות קטנות. יחידות קטנות זה נמדד לפי משקל ובמידה, ואז לכאורה הכמות הקטנה מתבשלת. לא כך. פה יש מעלה אחת, שזה בניגוד לדברים גדולים שנספרים אחד אחד. אמנם, כל אחד שנספר באופן אינדיבידואלי, זאת אומרת, הוא חשוב בדרך שהיא בוטה לקבוצתיות. ובכל זאת, את העניין הזה, יש פה גם כן חסרון. אני אפס, אני רק מספר בתוך ההמון הגדול. או שאני חשוב, שאני מצטרף אל ההמון הגדול, וכך אני חלק מן ההמון הגדול, וכך אנחנו גם כן עולם הנצח, באיזו צורה שכל אדם ודם נשאר בעשרה מסבל בעולם הנצח, הוא מתחבר לגוף המרכזי של עם ישראל, וזה הנצחי. אז בואו נסכם את הדברים. בספירה יש גם חזק, אתה חלק מכלל, ואז אתה לא לבד, אתה חלק מציבור, וציבור יש הרבה יותר כוח מליחיד. אין לו דומה, יחידים עושים את המצווה, לרובים עושים את המצווה. כוח של רבים זה שונה לחלוטין מכוח של היחיד. ולכן, יש כאן סכנה אחת, שאדם ירצה גם להביא את האישיות שלו, לא רק את העניין הזה שהוא נכלל בכלל, שזה מידת הנבא, אלא שהוא גם כן אישיות עצמית. ולכן באמת, כמו שאומר רמב"ן, פרשת מדבר, במספר שמות, כשספרו את עם ישראל, את כל הכלל, היו צריכים להגיד את השם. בשביל מה להגיד את השם? לומר ולהדגיש, אמנם יש כאן חיבורים, אבל אני נשארתי
גם כן יחיד. לכן השאלה היא כאן ככה, במה מתכפר אדם שמונה מתרצית השקל? הולך, שם תרצית השקל, וזהו, מה כאן המסר החינוכי? אלא, יש כאן, כמו שדיברנו על הספירה, כל אחד נותן, בשווה מחצית השקל. הדל לא ימית והעשיר לא ירבה. מצד אחד זה בא להגיד שכולם חשובים. מצד שני, כמו שאמרנו, לא רק שבכלל יש משרות ראשי קהל, סגנים שלהם, מנהיגים מקומיים וכדומה, והאמן הקהל אין בו שום ייחודיות. זה לא ככה. אז בסביבה, אז בואו נסביר מה שהחידה אומר. החידה אומר, למה מחצית השקל ולא שלם? זה בא לומר לכל בן אדם, לא אתה מרובר לכלל, ואתה גם מזכיר שמך כייחודיות, אבל תזכור, אתה מחצית השקל. אם לא תשמר את הכוח החיבור הזה לכלל, רק תנצל את בעם כדי שנפרסם את עצמך או למכור סורה, זה דבר ש... יש בו סכנה גם כן, זאת אומרת, אני רוצה את זה ככה, יש מסר כפול בספירה. מסר אחד, אתה חלק מהכלל, ולא חשוב, כמו שהנאצים הארורים, כדי לשפיל את היהודים, לא קראו להם בשמות, אלא חרטו על בשרם מספר, ככה שאי אפשר למחוק את זה, ותמיד כשהם רוצים לקרוא לאחד האסירים, וקוראים לפי המספר, לא הסכיב את שמו בכלל, רק את זה, המספר. אז המספר מבליט כנגד שהמספרת השם, שאדם המספר עם השם, זה מספר מסודר שהשם נשאר. והוא עצמו, הוא נחשב כ... הוא עצמו זאת כלל, הקבלת התורה של עם ישראל, גם כן הייתה ככה, כפולה. מצד אחד, נעשה ונשמע, זה מדגיש את העניין של... אמרו כולם, כל אחד היה ביחד, חלק מהכלל. טוב, נעשה ונשמע, אמרו כאחד, זה פרשת השבוע. נעשה ונשמע, אמרו כאחד, כולם ביחד. הייתה סכנה שאדם יאבד את העין, כמו שכתוב, ויחד ישראל מול הראו, כאיש אחד, כלב אחד, הכל אחדות מלאה. יש סכנה שאדם הזה יאבד את הייחודיות שלו. אז זה אמרנו מספר שמות, וגם משה רבנו שאל, איך מחצית השקל, יכולה לחפר? איך היא מחפרת? כל אחד נותן בשווה. איפה מידת הייחודיות של בן אדם? אז הרמב"ם אמרנו שמזכיר את המספר, שכל אחד מזכיר את שמו. בסוף. לא רק בגלל שאדם מזכיר את שמו, אלא הראה לו מטבע של אש, וככה אמר, כזה איתו. אמנם, אמרה, בסוף הוא מסביר, מדוע זה מחפר עליו? זה לא בסדר, זה עננת. בעצם הדבר שהוא מקשר את עצמו לכלל, זה חשוב. כן, לעומת ההתבטלות, אמרנו עסקה שמות, והזכרנו כאן עוד עניין, שאלה במקרוץ. שאלה במקרוץ אמר, מטבע של אש. הוא לומד מה זה מטבע של אש. לא מספיק הנתינה כשל עצמה, של מתכת. ושאל, משה רבנו שואל, אני למדתי שהשאלה הייתה יותר עמוקה, הרי צריך לחפר כאן על להדגיש את הייחודיות, שאדם לא כבש בעדר, אז זה מספיק סיבה. לא, הוא למד אחרת את המטבע של אש. מה זה מטבע של אש? אני מפרשתי מטבע של אש. שאדם יכול לעשות אותו מעשה, הרי גם במשכן,
כתוב, על בצלאל בן הוא בחור, יודע מחשבות. מה זה שיודע מחשבות? יש מה לדעת מחשבות. כן, צריך לדעת את המחשבות של הנותן. זה שנתן בלב שלם, נכנס לקודש הקודשים. זה שנתן פחות, נכנסו לשבונות אחרים גם כן, אז באחד, אחד שרק לשם שלא נשמע, בחצר. ידע את המחשבות שכל אחד בתאומתו. וככה גם כן, אנחנו רואים בחנוכת המזבח, היו 12 נסיעים וכל אחד נתן אותו דבר. חפץ חיים אמר, למה עשו את זה? כדי שלא יהיה תחרות וקנאה. האם איבדו את הייחודיות שלהם? לא. אומר המדרש רבה, 12 פירושים שונים מן הקצה לקצה, לכל אחד ואחד. מדוע? הוא הקריב את הקורבן בצורה הנקראת. אם כך אפשר להסביר קצת משונה מרבי קוץ, רבי קוץ שאל, איך המטבע המתכתית, אז לכן הוא ענה שיש מטבע של אש, יש כאן את העניין במדינה, אדם מגלה את עצמו, חושף את עצמו לפני הקדוש ברוך הוא, בהתאהבותו, בקדושה, באיזה מחשבות יש לו. אבל אנחנו רוצים להסביר שגם עוד שאלה הייתה למשה רבינו, איך נפטרה בעיה, נכון שמזכירים את השמות, זה אמנם כתוב בסוף במדבר, נזכיר שמות פה, פה לא היה כתוב בפרשת כתיסה שצריך לקחת את השם ולומר נזכיר אותו, כמו שאומר רמב"ן בפרשת במדבר. אלא, כמו שאנחנו נדברנו, משה רבינו שאל, איך זה יכול לפתור? יש בזה סכנה, כל אחד נותן אותו דבר, שיאבד את האישיות המיוחדת שלו. אז אומר לנו, מטבע של אש, לא. כמו שאומר רבי מקורץ, שיש כאן את הנתינה עם ההתלהבות, אני אומר יותר מזה, לקח את הרעיון הזה, מוסיף לו את הרעיון השני, כמו שראים במסורת שבת, שמי שעושה דברים חריגים של טבע, זה לא רצוי שזה יהיה דבר קבוע. כמה ראו אדם כזה שהיה לו נס, אשתו מתה עליו, נשארה לו תינוק שצריך הנקה ולא היה לו משנה מנקה, ועשה את זה בעצמו, עשה את זה. אז אנחנו סיימנו את הרעיון המרכזי של הפרשה, שיש כאן ישר והפוך. יש פה מעלה בספירה ויש חסרון בספירה, לכן מחצית השקל בא להשלים. וזה גם בא לחסום את קטרגו של המען. לא רק כאן שיש זכות המצווה, שדואגים לבית המקדש והמען היה מאלה שיצאו לא לבנות את המקדש, כמו שכתוב בישעיהו שהבן שלו, הוא שקיבל או שלח את המכתבים למלך, שבצורה מה שקרה. אז אנחנו סיכמנו ככה בפורים, אמר המן לאחשוורוש, ישנו עם מזוהר ומפורד בין העמים. זה אמת שעם ישראל הוא מיוחד, כל אחד מיוחד, כל אחד מוכשר. זה בא לידי ביטוי או בעשייה טכנית או בכתיבה, חיבורי השקפה או בירורי הלכות. כל אחד אחד נביא את ליבו, אבל משהו שלם. צריך לעשות את זה. אז זה מה שכאן הסברנו. הוא אומר לחשורוש, המן אומר לחשורוש, ישנו עם מפוזר בערבים, מפוזר גיאוגרפית, מפורד בינו לבין עצמו. זה עצוב מאוד. אנחנו עומדים שבוע לפני בחירות, קצת יותר משבוע, לפני בחירות, וכל אחד משמיץ את השני. במקום להשמיץ את השני, כל אחד שידבר בשבחי עצמו מה הוא מסוגל לעשות, מה הוא עשה. יהיו קבלות והציבור ישפוט. אבל לקוף את הסטנדרטים החברתיים לפי הרצונות הפרטיים שלו, זה דבר חמור. זה נקרא שמבזת בית הכנסת. טוב, אנחנו נעצור פה עכשיו. אחרי שגמרנו להסביר למה חשיבות העניין הזה, כדי לסתום את הקדרוג של המן שאומר, המפוזר מפורד, אומרים לו, אמנם כל אחד מבטא את זה, ונותן לו בחצי, נזכור, אני רק חצי. אם אני לי מי לי, זה אדם צריך לזכור שיש לו ייחודיות משלו. אבל מצד שני גם צריך לזכור, וכשאני לעצמי, מי אני?
זהו, זה יש בכל מיני מקומות במצוות של עם ישראל. יש ייחודיות ויש כלליות. למשל, קדושת ארץ ישראל, בכניסה הראשונה של ישוע, כיצד נתקדשה? על ידי שני דברים, כיבוש וחילוק. כבשו את ארץ ישראל וחילקו אותם לחלקות קטנות, לכל אחד ואחד את חלקו. זה יצר את הקדושה. פה יש שאלה, ניחא הדבר הראשון, מסירות נפש לארץ ישראל, זה משלם, מסירות נפש זה דבר גדול. מי יודע אם לא בזכות אותם נופנים, אנחנו יש לנו את חיים נוחים, יכולים ללכת ברחוב, ללא מהפחד. יגיע איזה ערבים, סכין וכדומה. אנחנו יכולים להבין ככה. פורים זה השלמת דעותו של עם ישראל, שכולם, בגלל מרדכי, כולם בצרה אחת. וגם אסתר, שיכולה להתחמק מגזרה, היא מרגישה שהגזרה שלה נושא בראש עם הכלל. ביחד, אז הזכרנו כך. כשאדם לוקח את המטבע מחצית השקל ואומר את שמו, צריך גם לזכור שלכל אחד ואחד יש גם חשיבות שלו. איך? באופן הנתינה שלו אתה מבטא את האישיות הפרטית שלך. גם בין הרמב"ן במספיק מדביר בקידוש, דוגמה שכולם עושים אותו פעולה, והפעולה משתנה מקצה לקצה על ידי הכוונות. האדם אומר ביחודו, כולם אומרים אותו ביחודו, אבל הוא אומר למעשה מה ההבדל בין החסיד לבין הצדיק. כל אחד ואחד מרחיב את המושגים שלו בתמיר את הרחוב, לא רק נזכר בנקודה המיוחדת הזאת שעליה מונח הכוס יין, אלא הכוונה ככה, הוא צריך לזכור גם את הרעיונות של הדברים, אז הוא אומר, בזה נבחן כל אחד ואחד לפי דרגתו. לכן, מה שכאן, המחצית השקט, בא לומר שעם ישראל מיוחד לחלוטין, אבל כשזה נוגע, ועוד נשים שצריך לדעת את מקומו של כל אחד, אז אנחנו יודעים, ישראל בתר בשם, בתרון בתר בשם, יראה השם, בטרו בשם, מי זה יראה השם? זה הגויים, גם הגויים צריכים להיות משותפים. על זה אני עוד אצטרך להעמיד את הדברים על דרכם.